אבל מה עם זה? נכנס לבית, אני רוצה לפתוח את הדלת השנייה. אל תפיל את זה עליו, תיזהרי. תיזהרי. אולי לא נעים לדבר הזה. זהו, עד זהו, יפה, מה כל הכבוד אליו. תודה טובה. רוצה להביא לו את הבית הגדול מעץ? אני אוהב. אז מה נכין לך? מה רוצה? תגיד לי מה רוצה. מה את רוצה? איזה סוג של אוכל את רוצה? סלט, חביתה, נקניקיות צמחוניות, ביצים קשות. מה? אתה אז להגיד עגבניות. נקניקיות אמרתי. שמעתי עגבניות. עגבניות צמחוניות. נקניקיות מיובשות.